לכל מי שקורא את זה. ייתכן שזו הפעם האחרונה שאני כותב ביומן הזה. חלום שבו סוף סוף ראיתי את התמונות של היום שבו יכול להתחיל. אני חושב שזה סימן. סימן לצאת מהחור האפל הזה. אבל קודם, אני הולך לספר לכם מה חלמתי. היום היה שטוף שמש. הלכתי ליד החוף. אחי צעק עליי בצד השני של הטלפון, אך בו זמנית מתוחה. שמתי לב לחלום בבעלי החיים. הם היו מתוחים. האווירה הייתה רגילה. לא הבנתי כלום. הוא סיפר לי על ניתוח ועל התקפה. השייכה נותקה. הכל סביבי היה אותו הדבר. בחלום תמונות מוזרות עלו בי. של ריקנות כבדה ביותר שמוחצת אותי. הוא מתאים לכף ידי.